שלום, אני אורן בוסקילה, מייסד שותף וסמנכל פיתוח בחברת אינווויז טכנולוגיות. תחום הרכב הוא תעשייה שבמשך המון שנים, עשרות שנים, הייתה מאוד שמרנית, מאוד uh, התקדמה בעקב בצד הגודל ומאוד לאט, ולא תחום שראינו בו המון חדשנות טכנולוגית, ועכשיו העולם הזה פשוט נהפך על, uh, על פיו. אז אנחנו uh, מפתחים בחברת אינווויז סנסור תלת-ממדי לכלי רכב אוטונומיים. בעיה מאוד גדולה בכלי רכיבות אוטונומיים, לא קיים דבר כזה היום. אנחנו מפתחים ליידר, רדאר לייזר, שפותר את הבעיה הזו. באינוביז אנחנו מפתחים את הליידר הזה מלמטה עד למעלה, דרך כל השלבים והשכבות שלו, וזה מתחיל מהרכיבים הבסיסיים, רכיבי הסיליקון, מראהת ממס, גלאי ו אלה רכיבים שאין כמוהם היום, וזה האתגר הכי גדול שלנו להגיע עם הרכיבים האלה ברמת ביצועים הנדרשת ובזמן. ובשביל להגיע ליעדי זמן האגרסיביים שאנחנו מציבים בעצמנו ושהתעשייה מצפה להם, אנחנו צריכים כמה שיותר להיות מסוגלים לתכנן מראש, לסמלץ, לחשב, כדי שבסוף הייצור של הרכיבים ייתן את התוצאות הכי טובות, ובזה אנחנו משתמשים בכלים החזקים של מטל"ב, גם בשביל סימולציה, גם בשביל מדידות לאחר הייצור, גם בשביל אה, בקרה של הרכיבים באמצעות אלגוריתמים שפותחו במטלאב. אנחנו באינוביס היום מעל 50 מהנדסים, מפתחים מגוון מאוד רחב של, של מודולים במגוון דיסציפלינות, ממס דרך גלאים, אופטיקה, מכניקה, עיבודות. אז מטלאב מבחינתי הוא כליל האצה של תהליכי פיתוח. כן, אפשר לפתח גם באמצעות כלים אחרים, אבל מטלאב הוא כל כך קל לשימוש, הוא כולל כל כך הרבה מודולים מובנים. ומהנדסים פשוט מגיעים עם, ה, עם הידע הזה מהאוניברסיטה, שהוא מאפשר להאיץ ומאפשר מאפשר להגיע לתוצאות יותר מהר וברמת אמינות יותר גבוהה. בטווח הקצת יותר רחוק אנחנו מסתכלים לכיוון עלייה בשרשרת הערך באקו-סיסטם של הרכב. אנחנו נעשה לא רק את החומרה, אנחנו נעשה גם אלגוריתמיקה יותר, יותר גבוהה ב, בשרשרת החישה של הרכב, שכוללת זיהוי אובייקטים, שכוללת מיפוי ומיקום של הרכב ביחס למיפוי הזה. אנחנו עובדים על זה כבר עכשיו, ועם הזמן יעבור לשם יותר ויותר משקל.